לא הצלחתם לעצור את הקריאה הראשונה של הרפורמה. אני חייב לומר לך שהייתי בטוח שנצליח. אני חושבת ש... אני לא האמנתי שהבריונות הזו והבליץ חקיקה הזה יגיע עד כדי כך. זאת אומרת, הראיתם לנו שאתם יכולים... למה חשבת שזה יעצר? כי בסוף אני מכיר את שמחה רוטמן כבר 10 שנים. אני קורא לו חבר. אני חושב שלמרות שהוא אידיאולוג אמיתי, הוא גם אדם רציונלי, באת להראות נקודה, להוכיח נקודה. דעת, שמעתי את הנאום של יריב לוין שהקרנתם בו לפני רגע. יש הסכמה. אני חושב שלא מעט אנשים יגידו, אתה צודק, בוא נסדיר את הסיפור הזה של מי פוסל חוקים ואיך מחוקקים ואת כל ה... והתגברות. אגב, יש הסכמה. הבנו גם שאתם, מה שנקרא, מנופפים בשוט שלכם ותלכו פה עד הסוף. הבנו את זה. אם אתם באים in good faith, מה שנקרא, באמת למתוך מסע ומתן, להידברות, מושיטים את היד... אז הקריאה הראשונה רק. הקריאה הראשונה היא מה שנקרא... הצהרת כוונות? לא רק הצהרת כוונות, אלא באתם ואמרתם, אנחנו תוחמים את המסע ומתן, אתם רוצים, תבואו דברו בתנאים שלנו.